שאלת את זה ברצינות, אז אתה תמשיך לקבל איזה תשובות. מי אמר שמה שאני חושב זה נכון? אני, השכל שלי, זה מה שאני מרגיש, כל מיני כאלה. אבל אם אתה שואל מי אמר שמה שאני חושב זה נכון, אתה מקיף בזה גם את התשובות, אז אתה לא יכול להמשיך כאילו. תשווקו. אה? לא, ואז זה המשחק, זהו. ואז זה המשחק. ואז, מה זה בעצם אומר? מה המסקנה? שאם אתה תשאל את עצמך, האם אני... אתה תשאל את עצמך אחרת, כשאני מנסה להיות בטוח ב-100% שמה שאני אומר זה נכון, לאיזה מסקנה אני מגיע? שאני לא יודע כלום. זהו. עכשיו, ואם אתה מבין את זה, אז כשאתה בטוח בדברים, אתה זוכר שאתה לא באמת בטוח בהם. כשאתה בטוח שאתה אוהב, אתה זוכר רגע, אבל מי באמת אמר שאני אוהב בכלל? מי אמר את זה? וכשאתה אומר, אני לא רוצה משהו, מי אמר מה, אני בטוח שאני לא רוצה את זה? אני בטוח שזה קורה בכלל? לא יודע כלום. זהו. עוד פעם. את זה אני כן קצת מבין. עוד פעם. יש פה רף של אמת. רף של אמת. ככל שאתה מעלה את הרף יותר למעלה, ככה אתה בעצם מטיל ספק יותר בדברים, אבל אם אתה מגיע לרף העליון, אתה בעצם מטיל ספק בהכל, ואם אתה תספק בכל, אז אי אפשר להתקדם. עכשיו, ואז אתה נעלם כאילו, כי אתה לא יכול לדעת כלום בעיקרון. אתה לא באמת יכול לדעת משהו ב-100%. עכשיו, מי אמר שזה ככה? תבדוק את זה, תראה, האם... תיקח משהו, מי אמר שזה נכון? לא יודע. עכשיו, אתה יכול להגיד אני לא יודע, אבל אתה יכול להרגיש שאני לא יודע. השאלה כמה חזק שאלת את השאלה. כן, יש את השאלה פילוסופית, הוא לא יודע, אבל אתה לא באמת מרגיש את זה. ואתה יכול להגיד, רגע, מה, באמת אני יודע את זה? ולהגיד אני לא יודע, ואז אני משנה לך את החוויה. עכשיו, אחר כך כשאתה יודע, אתה גם יודע שאתה לא יודע. או אתה לא באמת יודע שאתה יודע. לא אתה יודע שאתה לא יודע, אלא אתה לא באמת יודע שאתה יודע. זאת אומרת, אני יודע שזה ככה, אבל לא באמת יודע את זה. כי אתה מספיק ישר עם עצמך לראות שאתה לא באמת יודע את זה. קח דוגמה עכשיו שאני מדבר איתך. מה, אתה חווה שאני מדבר איתך? אתה בטוח שאני מדבר איתך עכשיו? אתה לא באמת יודע. לא מדבר איתי, אבל אתה חושב שזה כאילו שאני מדבר עם עצמי. לא, חשבתי אולי אין פה שום סיטואציה. לא אולי מישהו אחר מדבר איתך. אולי אין שום דיבור עכשיו. אולי אתה לא פה ואני לא פה בכלל. יכול להיות. אתה יכול להוכיח שלא, יכול להגיד לא הוכיח. אתה יכול מקסימום להגיד, אני רואה. אבל מי אמר זה נכון? אני חושב, מי אמר זה נכון? אני מבין, מי אמר זה נכון? אני לא יכול לחשוב שזה לא נכון. מי אמר שזה נכון? לכן, אתה לא יכול בטוח בכלום. עכשיו, אם אתה תחשוב על זה ברצינות, אתה באמת לא תהיה בטוח בכלום, ואז אתה תתחיל להיות בטוח, אתה גם לא תהיה בטוח שאתה בטוח. אתה הבנת? אני חווה את זה במינון כזה או אחר. לפי כמה, שאתה נכנס לעומק עם ההתבוננות הזאת. מה אתה אומר, מה אתה חושב, מה אתה שואל, מה אתה רוצה להבין? דבר. שמה שאתה אומר, פחות או יותר אני חווה ברמה כזאת או אחרת. זאת אומרת שכאילו, אני... זה רק אם אני שוכח את עצמי, שוכח, אז אני כאילו מחייב דברים. אבל אם אני מסתכל על דברים כמו שהם, אני לא יכול לחייב כלום. כאילו, זאת אומרת, זה טוב. אני יכול למתות כל הסיבות למה זה טוב, כל הסיבות למה זה רע, סתם דוגמה. או למה אני בוחר משהו. אוקיי. אני יכול למצוא בגלל זה, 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 ובגלל שאני גם לא יודע. בסוף, כאילו, אם אני נכנס לכאילו, ממש מסתכל על הדברים, אין לי מה להגיד. אוקיי, השאלה היא, האם ביום-יום, תוך כדי שאתה אומר אני רוצה ואני לא רוצה, עד כמה אתה חווה גם את זה? אם אני פועל בצורה אוטומטית, פחות, אם אני כאילו מסתכל, כאילו נותן מודעות יחסית לדברים, כאילו... עכשיו, באופטימלי זה להיות בשניהם ביחד. זה לא או שאני מסתכל פנימה ואז לא מעניין אותי שום דבר, או שאני מסתכל לחוץ. לא, זה הכל תלוי ב... אני יכול פתאום סתם דוגמה לזרום עם זה, זה בסדר, אני לא חושבים עם זה, אני יכול להיות מסגר אתם, זה כאילו אין לי משהו שאני עכשיו זה הכל או זה לחוד, כאילו... זה כאילו... נובע לבד. אתה רוצה להוסיף שאלה על זה? מה אתה יכול להוסיף לי על זה? אני אוסיף לך על זה. אין הבדל בין יש לאין, כי אתה לא באמת יודע שיש הבדל. מי אמר שאין הבדל בין השלן? אפשר להתחיל להוכיח את זה, כל מיני הוכחות, שאין אחד, סיפורים. אבל אם אתה תסתכל פנימה,
מי אמר שיש הבדל? יש הבדל? כן, מי אמר, הנה, יש כיסא, אין כיסא, אבל איך אתה יודע, זה נכון? יפה, זה אומר שאתה לא באמת יודע. אתה יכול לדעת משהו אחד. אז מה זה אומר אין הבדל? אז למה אתה אומר אין הבדל? נגיד, יש הבדל. אוקיי, אבל אם אתה מנסה להיות אמיתי עם עצמך, אז אתה לא יודע שיש הבדל. מה שאמרתי זה, תראה, אם אתה מנסה להיות אמיתי עם עצמך, זה בעצם כרוך בזה שיש הבדל בין אמיתי לשקרי. אם אתה מנסה להיות אמיתי עם עצמך, דהיינו, אם אתה מנסה להגיד, אני לא חושב שום דבר שאני לא בטוח במאה אחוז שהוא נכון, אז אפילו להבדיל בין שאין אתה לא תבדיל. ואז בפרספקטיבה הזאת, אתה גם אחר כך לא תבדיל בין מצב שאתה מבדיל למצב שאתה לא מבדיל. לך, למרות ש... למרות שאתה לא יודע כלום, אתה בוחר לעצמך את הטוב והרע. בדיוק אמרתי את זה עכשיו. בדיוק המשפט האחרון שאמרתי לפני ששאלת. אמרתי שאם אתה מגיע לאמת המוחלטת, אתה גם לא תבדיל בין מצב שאתה מבדיל למצב שאתה לא מבדיל. איך אמרתי בהתחלה? יש לך הבדל בין אמת לשקר. אם אתה נצמד לאמת, אז אתה לא מבדיל. אבל אם אתה באמת יצמד לאמת, אז אתה לא תבדיל גם בין להבדיל ללא להבדיל. עוד פעם. אתה מתחיל בלהבדיל. אתה מבדיל בין דברים? יש אין, אתה מבדיל, יפה. אתה יודע מה ההבדל בין אמת לשקר? יש פה פיל, זה אמת או שקר? שקר. יש פה קיר, אמת או שקר? אמת. בסדר, יש הבדל. אתה מבין, אתה כבר מבדיל מה זה אמת ושקר. לא צריך ללמד לך, אתה כבר יודע. אתה מרגיש שזה ישנו, אתה מרגיש שזה איננו, לפי זה אתה בודק. רגע, אם יש, זה אמת. אם אין, זה שקר. אתה מבדיל בין שלהם. עכשיו, אני אומר לך, תבדוק האם אתה בטוח ב-100% שיש הבדל בין יש להם. האם אתה באמת משוכנע ב-100% שאין פה פיל, אתה באמת משוכנע ב-100% שיש פה קיר? אתה לא יודע. עכשיו, אם אתה תהיה יותר אמיתי עם עצמך, אוקיי, אבל מה אתה כן יודע, ואני תמיד מסביר את זה עוד פעם, גם אם אתה לא בטוח שאין פה פיל, וגם אם אתה לא בטוח שיש פה קיר, אתה עדיין בטוח שאו שיש פה פיל או שאין פה פיל, או שיש פה קיר או שאין פה קיר. גם אם אתה לא בטוח אם יש או אין, אתה עדיין בטוח שאו שיש או שאין. אתה יכול להגיד, אני לא בטוח אם יש פיל או אין פיל, כי אולי החושים מתעתעים בי. אני לא בטוח אם יש קיר או אין קיר, כי אולי החושים מתעתעים בי, אבל אני בטוח שאם יש קיר, אז לא אין קיר, ואם יש פיל, אז לא אין פיל. זה אני בטוח. למה? כי יש הבדל בין יש להם. אתה מבין מה אני אומר? עוד פעם. בן אדם יכול להגיד, אני בטוח שהבן אדם רגיל אומר, אני רואה כיסא, משמע יש כיסא. בסדר, זה בן אדם רגיל. בן אדם יותר למעלה אומר, רגע, אני רואה כיסא, משמע, אני רואה כיסא, אבל מי אומר שיש כיסא? איך אני יודע שבאמת יש כיסא? אולי החושים שלי מתעתעים בי. אבל גם אם אתה מטיל ספק בחושים, עדיין הספר שלך אומר לך, אוקיי, יכול להיות שיש פה פיל ואתה לא רואה אותו, אבל מה שכן, תהיה בטוח שאם יש פה פיל, אז זה לא יכול להיות שיש פה עכשיו במקום שלו ובזמן שלו משהו אחר. כי זה פיל, זה לא משהו אחר. ואם יש פיל, מסקנה באותו מקום, באותו זמן, אין משהו אחר. אוקיי? או מסקנה, אם יש פיל, אז באותו מקום, באותו זמן, לא אין פיל. זה השכל בטוח, זה לא קשור כל החושים, זה קשור לשכל. השכל אומר לך, אם יש פיל, אז באותו מקום, באותו זמן, אין משהו אחר. ואם יש פיל, אז באותו מקום, באותו זמן, אין לך אין פיל. ולהפך, אם אין פיל, אז באותו מקום, באותו זמן, לא יכול להיות שיש פיל. כי זה כבר דבר שהשכל אומר לא יכול להיות. אז אתה אומר, ומי אמר שזה נכון? אולי יש ואין פיל בו זמנית באותו מקום, באותו זמן. טוב, זה לא הגיוני. אז מה אם זה לא הגיוני? מי אומר שזה לא ככה? לא יודע, אז נגמר המשחק. עכשיו, כשנגמר המשחק, כשהגעת ללא יודע להבדיל בין יש להם, עכשיו בעצם אתה כבר לא מבדיל בין אמת לשקר. כי מה זה? כי האמת והשקר מבוססים על היש והם. האמת והשקר מבוססים על יש והם. כשאתה אומר על משהו שהוא אמת, אתה מתכוון לומר, זה ישנו במציאות. כשאתה אומר על משהו שהוא שקר, אתה אומר, זה איננו במציאות. אמת ושקר מבוסס על יש והם. כשאתה אומר, זה אמת, זה שקר, אתה בעצם אומר, זה ישנו, זה איננו. אם אומרים לך על משהו שהוא קיים, והוא לא קיים, אתה אומר, לא נכון, זה איננו, שיקרת אותי. אם אומרים, אין פיל, אין פה פיל, זה אמת או שקר? אמת. למה? כי אתה אומר, יש את המציאות הזאת של אין פיל. ואם אני אגיד לך, יש פיל, תגיד, לא נכון, אין מציאות של אין פיל. גם באמת השקר מבוססים על יש ואין. עכשיו, אם הגעת למצב, שאתה אומר, רגע, אבל מי אמר בכלל שמה שאני מבדיל בין יש לאין זה נכון? אולי בכלל יש ואין זה אותו דבר. אולי להגיד יש פיל ולהגיד אין פיל זה אותו, אולי זה באמת אותו דבר. לא אולי זה גם אותו דבר. אולי זה אותו דבר בכלל. אולי אני מפגר שאני לוקח את אותו דבר, אני חושב שיש שניים שונים בכלל. ליד הזאת, שתיים יד, זה הגיוני. ליד הזאת, ויד הזאת, שתיים יד, זה הגיוני. לא הגיוני, מה זה יד הזאת ויד הזאת? אותו יד. כאילו, האם יכול להיות, כשאתה אומר יש,
ואתה אומר אין, אתה בעצם רואה את אותו דבר ואתה רק חושב שהוא שניים. זה כמו שמישהו אומר לך, למה אתה עומד פה ופה? תעמוד רק פה. אתה אומר לו, אבל זה אני כאילו, זה אני אותו בן אדם, למה אתה מתייחס אליי כשני אנשים? דוגמה. עכשיו, אני אומר, כמו שלהגיד משפט, היד הזאת והיד הזאת הם אותו יד, זה משפט שהוא לא הגיוני, כי מה זאת אומרת? מה כאילו... לא הבנתי, מה זאת אומרת היד הזאת והיד הזאת? כאילו, איך הגעת, מה אתה אומר בכלל? מה המשמעות של זה? אז מאוד יכול להיות שכשאתה אומר יש משהו, אין משהו, זה בכלל אותו דבר, אתה רק חושב שזה שניים שונים. אבל אם אתה תשאל את עצמך, מי אמר לי שלהגיד יש ואין זה שניים שונים, אולי זה אותו דבר? אתה לא באמת יודע, אתה אומר, אבל זה לא הגיוני, איך יכול להיות? פה יש, פה אין. מי מחסה נכון? אז מה אם זה לא הגיוני? עכשיו, איך מתרגלים את זה? על ידי שאתה לוקח דברים שנראים לך לא הגיוניים, ואתה מטיל ספק בזה שהם לא הגיוניים. אתה אומר, אולי זה כן הגיוני. אתה לוקח, אתה נגיד חושב שצריך לעשות X. ואז מישהו אומר לך, לא נכון, צריך לעשות הפוך. אתה אומר, מה זה הוא משוגע, זה אומר ככה? אתה אומר, סטופ. אולי מה שהוא אומר לא הגיוני, אולי זה נכון. סתם, ביום יום. אתה נשאר באולי או שאתה רואה את זה שזה באמת... קודם כל אתה מתחיל באולי. קודם כל תשאל, אולי. אולי, אולי הוא צודק ואני טועה. אתה מתחיל באולי. ואז האולי הזה מתחיל להרגיל את המוח שלך, שכשאתה רואה דברים לא הגיוניים, שלא תגיד, אם זה לא הגיוני לי, זה לא ככה. מה זה השיגעון הזה? מי אמר שמה שאתה חושב זה הגיוני זה נכון? אבל זה שאתה אומר אולי לא מחייב את זה שבאמת יש מצב כזה, יכול להיות שלא. אני רק אמרתי, תשאל, תשאל שאלה. יכול להיות שאתה אומר אולי אין הבדל בין שאין, אבל כן יש הבדל. נכון. נכון. זה שאתה אומר אולי לא אומר שאין. נכון, נכון. אבל להגיד אולי אין הבדל בין שאין. לא, אבל אתה צריך לשאול ממך, איך אני יודע שיש הבדל? מי אמר לי שיש הבדל? לא יודע. אז בסוף אתה כבר לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, נכון? נכון? אז בסוף אתה לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל. זה נקרא, לא מבדיל בין יש הבדל אין הבדל. אתה, לא רק שאתה לא יודע אם יש הבדל או אין הבדל, אתה גם לא יודע אם יש הבדל בכלל בין להגיד יש הבדל אין הבדל. תראה, בסוף אתה לא אומר מי אמר שיש הבדל, אולי אין הבדל. אוקיי, אז אני לא יודע אם יש או אין. אבל אני אינם בטוח שאו שיש או שאין. רגע, אבל מי אומר לך שיש הבדל בין להגיד יש הבדל אין הבדל? שאלה מה זה יש, מה זה אין? מאוד פשוט, מאוד פשוט. כיסא. יש כיסא. אין כיסא, אוקיי? זה נקרא יש הבדל. בסדר? אם עכשיו אני מוריד את המילה יש ואין, אתה לא יכול להבדיל בין... כאילו אין שום משמעות להגיד כיסא. כי אתה לא... כי מה זה כיסא? למה יש משהו שהוא לא כיסא? אם כל העולם היה כיסא, אתה רואה כיסא? כל העולם מלא בכיסא. שייך להגיד כיסא? לא. איך אתה יודע שלא כל העולם מלא בכיסא? אתה ממש אומרת, פה יש כיסא, פה אין כיסא. פה אין כיסא, פה אין כיסא, כיסא. אתה אומר, פה יש, פה אין. ואז אתה מגדיר מה יש, מה יש, מה אין. אבל אם אני אומר לך, אין הבדל בין שלהם, אז מה שייך להגיד, כיסא, בית, שולחן, זה מה, כאילו, אני, אין, אני, מה... אפשר להגיד שזה סתם משחק של המוח, כל הכתה, שאפשר להגיד שהכל זה בכלל יש. כאילו, יש כיסא, יש טלוויזיה, יש תקרה. ושאתה אומר, פה אין כיסא, זה סתם, אתה כן מדמיין כיסא באותו זמן. לא שאתה מדמיין אותו, זה ברור. שיש דבר אחד שהמוח בטוח בו בכל מקרה. שיש הבדל בין יש להם. המוח לא בטוח. כשאתה אומר אין כיסא, אתה עדיין חושב על כיסא. כי אתה חושב על הפוטנציאל של הכיסא. יש כיסא פוטנציאלי, האם הוא ישנו או איננו. יש גם כלום פוטנציאלי, האם הוא ישנו או איננו. נגיד. עכשיו, כלום הכוונה מקום פנוי, מה שהתכוונתי. עכשיו, כשאתה אומר יש או אין, לפי מה אתה מחליט אם יש או אין? לפי מה שאתה רואה בעין. אתה אומר, אני רואה יש, אני לא רואה אין. אני מרגיש שאני אוהב יש אהבה, אני מרגיש שאני לא אוהב אין אהבה. זהו, אין לא לסמך. אבל מה שהמוח בטוח ב-100% זה שאו שיש או שאין. המוח לא בטוח אם יש או אין. המוח בטוח שאו שיש או שאין. המוח בטוח שלא יכול להיות שאתה יש לך אהבה ויש לך שנאה באותו דבר. אתה יכול להגיד, אני גם אוהב גם שונא, אבל להגיד שאני רק אוהב ורק שונא, איך זה יכול להיות? מה שאני אומר, אני פשוט לא מבין לגמרי מה זה אין, וזה נראה לי כאילו אין, זה פונקציה יותר מורכבת מיש. אותו דבר, אותו דבר. צריך לחשוב על יש משהו שאין אותו. לא נכון, בשביל לחשוב יש משהו, אתה צריך להגיד ולא אין משהו. זה בדיוק אותו דבר. כדי להגיד יש, אתה בעצם אומר, ולא אין. זה אותו דבר. להגיד יש, זה להגיד לא אין. להגיד אין, זה להגיד לא יש. זה אותו דבר. באותו רמת קושי.
יותר רמת קושי, להגיד, גם כשאתה אומר אין כיסא, אתה חושב על יש כיסא, וגם כשאתה אומר יש כיסא, אתה בעצם מתכוון להגיד ולא כלום. גם כשאתה אומר יש משהו, אתה בעצם חושב על הכלום, כי אם אתה לא יכול לחשוב על כלום, אתה לא צריך להגיד שיש. אתה יודע, יש פה, יש פה, אל תחשוב שאין פה כלום. לא, לא, יש פה משהו. זאת אומרת, כשאתה אומר יש, אתה בעצם שואל את אין, אתה אומר אין, אתה שואל את יש. יש ביחס למשהו. זה אותו דבר, ברור, אם לא היה אפשרות שלא יהיה, לא היה צריך להגיד שיש. אבל בין כך ובין כך ובין כך ובין כך ובין כך, המוח מבדיל בין יש לאין. מה זה אומר מבדיל בין יש לאין? לא רק החושים אומרים לך פה יש, פה אין, אלא המוח אומר לך, תקשיב, יש ואין זה שניים שונים. או שיש, או שאין. או שיש פה כיסא, או שאין פה כיסא. יכול לראות שאני לא רואה את הכיסא, יכול להיות שיש כיסא ואני לא רואה אותו, אבל מה שכן בטוח למוח, זה שאם יש, אז לא אין, ואם אין, אז לא יש. זה בטוח. זה הדיפולט שלי. זה בטוח, לא משנה, בטוח, בטוח. אין אפשרות להפוך את זה. כאילו, זה המחויב הראשון. זה הדבר שאתה בטוח בו, שאפילו אתה לא בטוח שאתה בטוח, כי זה כאילו, כי אתה אפילו לא יכול לחשוב ההפך שלו. עוד פעם, מה הדבר שאתה הכי בטוח בו? שיש הבדל בין יש לאין. למה? אתה יכול להגיד, אוקיי, יש כיסא, אולי אני לא רואה אותו. אין כיסא, אולי אני לא רואה, אולי אני מתבלבל בין יש לאין, אבל אני בטוח, המוח אומר לך, תקשיב, אבל תהיה בטוח. שאם יש פה כיסא, אז לא יכול להיות שבאותו מקום, באותו זמן, יש משהו אחר. ולא יכול להיות שבאותו מקום, באותו זמן, אין כיסא. ואם אין פה כיסא, אז לא יכול להיות שבאותו מקום, באותו זמן, יש כיסא, ולא יכול להיות שיש, ויכול להיות רק משהו אחר. אבל אני יכול להגיד, וכאילו, תיאורטית. המוח אומר לך, תקשיב, אם יש או אין, לא יודע. אבל אני בטוח שאו שיש או שאין.